מחפשים להעביר את התואר בסבבה? התשדיר הזה הוא לא בשבילכם. לישראל דרושים מחנכים, דחוף, ובמכללת תורנים תלמדו איך להיות כאלה. בואו להיפגש עם סגל המרצים והסטודנטים, לשמוע על חוויית הלימודים ולהתרשם ממסלולי הלימוד השונים. יום פתוח במכללת תורנים, ב-8 ביוני, בין 4 ל-7. פטור מלא מדמי הרשמה לנרשמים ביום הפתוח.